האם זה בסדר לירוק על נוצרים? אם הם עובדי עבודה זרה, אז אנחנו צריכים למוס בהם ולשקט אותם ולרמוס אותם, ובעיקרון גם להרוג אותם, כי הרי גוי חייב בשבע מצוות בני נוח, ואם הוא לא מקיים את זה צריך להרוג אותו. אתה תהרוג מישהו? אם הייתי יכול, הייתי מאוד שמח לעשות את זה, אבל אין לנו בית דין, אז אנחנו לא יכולים לעשות את זה. אוקיי, אבל זה אמונה של מישהו אחר. זה אמונה שמישהו מאמין בה צריך להרוג אותו. מי שמאמין שהאלוהים שלי הוא חלק מאיש, אז צריך להרוג אותו. מי שמזלזל באלוהים שלי, אז אני אהרוג אותו. אז זה לא, אבל זה תפקיד שלכם, להרוג או לרעוק, זה לא התפקיד של אלוקים? לא, השם אומר לנו מה לעשות. הוא אומר, זה כתוב, להרוג? איפה? איפה כתוב? היהדות תפקידה בעולם זה לעשות טוב, לגרום שהעולם יהיה נקי. כן. אז כל בן אדם שיאמין באיזה בן זונה אחד. אבל איזה כתוב? אבל איפה זה כתוב? איפה זה כתוב בגמרא? אתה רוצה להביא גמרא? אנחנו יכולים להביא גמרא ולראות. אבל הגמרא זה כתוב על ידי אנשים, לא על ידי... על ידי אנשים שהקדוש ברוך הוא שלח חכמים שכתוב בתורה של להקשיב להם.